גייז, מה קורה? אז בכל שנה אני מקבלת מלא בקשות ללוק איפור, back to school, חזרה לבית ספר, וכל שנה אני עושה סרטון כזה, וכל שנה אני אומרת, אתם לא צריכות להיות מאופרות לבית ספר, ואף אחת לא אמורה להתאפר לבית ספר, ותמיד שואלים אותי מאיזה גיל וכו' וכו', ואז אני תמיד עושה את הסרטון מאוד מאוד כזה לא מאופר, ואז אנשים מתבאסים עליי, כי הם רושמים לי, אבל רגע, שני, אני בת 16, 17, 18, אני כבר מתאפרת לבית ספר. אני רוצה סרטון איפור אמיתי, עם איפור. אז השנה החלטתי לעשות סרטון איפור בחזרה לבית ספר, ליותר גדולות, בוא נגיד, שחוזרות לבית ספר, באמת לתיכוניסטיות, שמותר לכם כבר להתאפר, ואתם באמת רוצות להתאפר, ואתם באמת כבר מתאפרות. אז הלוק היום הוא באמת יותר מאופר. אני אדבר על זה שאם אתם רוצות פחות טיפור, אז מה האופציות ומה אפשר לעשות ומה אפשר להחליף. אבל מי אני שאני אגיד לכם אל תתאפרו לתיכון, כי אני בעצמי התאפרתי לתיכון, אני גם חושבת שבתיכון זה כבר די בסדר, אבל שוב, אני לא רוצה להיות אחראית פה על זה שהורים לא אוהבים אותי וסונים אותי, ושאני כאילו נתתי אישור לבנות להתאפר. אז אל תשכחו לבקש תמיד אישור, או לדעת לפחות עם ההורים שלכם שזה בסדר, או אם בבית ספר זה מותר. אבל שוב, מי אני שאני אגיד לכם אל תתאפרו? אני בעצמי התאפרתי. אז אם אתם רוצים לראות בדיוק איך עשיתי את הלוק הבאמת קליל, פרשי, לא לוקח הרבה זמן, ואני חושבת שבהחלט מתאים לבית ספר, פשוט תמשיכו לצפות. אז לבנות שיש להם קצת אדמומיות, ה-White Magic Cream הזה של טוני מולי, דיברתי עליו בסקירה שלי על טוני מולי, סיפרתי לכם שהוא ממש מגניב, כי הוא ממש קצת משאיר את הפנים לבנות, הוא מאוד עוזר לטשטש מעט אדמומיות שיש על הפנים. הוא נותן גם גלו יפה לאור. ומתחת לעיניים, אני כבר סיפרתי לכם שאני מכורה לזה, ה-Panda's Dream Brightening Eye Base. זה ממש עוזר פשוט להעיר את המקום הזה, אם אין לך יותר מדי קיעויות מתחת לעיניים ואת מעדיפה לא להתאפר בכלל לבית ספר. אני חושבת שלהרבה בנות זה יספיק ולא צריך אפילו קונסילר מעל, זה פתרון ממש ממש מגניב. לבנות שבאמת אסור להם להתאפר, הם עוד לא בגיל להתאפר, אבל בכל זאת מרגישות שיש להם הרבה קיעויות מתחת לעיניים. אז תראו איזה יופי, איך זה מאיר, נראה לי מהמם. אם כבר נכנסת לגיל שאת רוצה להניח מייקאפ לבית ספר, אז מי אני שאני אגיד לכם נו נו נו, אסור וזה לא בשבילכם. אני באמת התחלתי להניח מייקאפ מגיל מאוד מאוד צעיר, כי סבלתי מאקנה, אז אני כן הולכת להראות לכם היום מדריך עם מייקאפ. אני משתמשת במייקאפ Ready to Stay של מילוקה. כדי להניח את זה, אני משתמשת כמובן בספוגית The Complexion Perfection, ושימו לב, חשוב לא להשתמש בהרבה מייקאפ. אז מה שאני עושה זה אני שמה על הספוגית וקודם כל מתחילה איפה שאני רוצה יותר כיסוי, שאצלי זה בלחיים, אולי קצת מסביב לפה, ועם השאריות אני מטשטשת את זה החוצה. לא להניח שכבה מאוד מאוד עבה של מייקאפ, כי אז יש לנו את עניין הפסים והקווים וההפרשים, ואנחנו ממש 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 לא רוצים להיות שם. בת מהמדבר כמו סופה נודדת. אנחנו כל היום שרים את השירים של אליעד. כל היום אני מכורה לאליעד. אליעד, I love you. שימו לב שאם אתם כן בוחרות לשים מייקאפ ביום יום, אז מאוד מאוד חשוב לטשטש את זה כמו שצריך, לא למהר. כאילו, בוא נגיד שזה השלב שלוקח הכי הרבה זמן באיפור לפי דעתי. תכלס, במצב שאני כרגע, אם הייתי הולכת באמת לבית ספר, אני חושבת שלא צריך קונסילר, זה יכול קצת להכביד, אבל לבנות שבכל זאת רוצות לשים קצת קונסילר, להעיר עוד יותר את האזור הזה מתחת לעיניים, אז פשוט לשים קצת באזורים איפה שבאמת יש את הקהות. אני משתמשת בקונסילר Infallible More Than Concealer של לוריאל, ועוברת לצד של השפיץ של הספוגית, ותופחת. את השאריות אני כבר לוקחת על האפף, וזה יהיה אחלה בסיס שלי על האפף, אם אני הולכת להניח איזושהי צללית, או פודרה, או משהו כזה. אוי, שכחתי לגמרי להשתמש בפריימר! אם בא לכם פריימר, הבאתי את זה כהמלצה לפריימר מהסופר פארם, שזה ה-Egg Pore Silky Smooth Balm של טוני מולי. דיברתי על זה גם בסרטון שלי על טוני מולי. אז אם אתם רוצים המלצה לפריימר שנגיש וקל להשיג, יש את זה, אחלה אופציה. ורציתי להמליץ לכם בכל זאת גם על קונסילר Essence Camouflage. אם את סובלת יותר מקיעויות מתחת לעיניים,
או את רוצה להסתיר אדמומיות או איזשהו פיצון, אני מאוד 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 אוהבת את הקונסילר הזה. מבחינת גימור הפנים, יש לנו שתי אופציות. אנחנו יכולים להיות או מתים ולהניח פודרה, זה גם מאוד יעזור לקיבוע של הדבר הזה, במיוחד אם אנחנו מייקאפ. אבל אם לא אנחנו מייקאפ, או אנחנו אוהבות מראה שהוא קצת יותר דווי וגלווי, אני גם אוהבת מאוד את הגלו מונמור של לוריאל, זה מין טפטפת. אנחנו נעשה שילוב היום של שניהם כדי שאני אוכל באמת להדגים. אני לוקחת קצת, שם על גב כף היד, ועם הספוגית שלי לוקחת ממש מעט חומר ועוברת על האזורים שאני רוצה את הגלו. אני חושבת שרובכן כבר יודעות איפה זה נמצא. אני באופן אישי חושבת שגלו נראה הרבה יותר טבעי וגם הרבה יותר צעיר, אז אני הייתי ממליצה לכם כן ללכת על גלו. אבל כמו שאמרתי, אם הנחתם מייקאפ ואתם לא רוצות לראות מזיות, בכל זאת יש אזורים שהייתי מקבעת עם פודרה. אז זה כאן בין הגבות, על האף, לצידי האף, אזור השפם והסנטר. אלה אזורים שאם אני באמת נראית שם גלווי מדי, אני פשוט נראית מבריקה, מזיעה. Not a good look. מי לא אוהבת ברונזר? אז אני משתמשת בברונזר מקסי של מילוקה. אני לוקחת מברשת גדולה, ואני לוקחת ערבוב של שלושת הגוונים הקיים, בוא נגיד את האמת. עכשיו החומר הזה די פיגמנטי, תמיד אני מורידה קצת על היד קודם, ואז בתפיחות אני מתחילה בעצם לחמם את הפנים. אני לא עושה קונטור, כי אני חושבת שלבית ספר זה יכול לראות קצת מוגזם. אני פשוט מחממת את מסגרת הפנים, כמו שאפשר לראות כאן. קונטור זה משהו שבאמת יותר מתאים לאירועים, ליציאות, אבל ברונזר תמיד טוב, תמיד אנחנו רוצות לראות קצת יותר שזופות, קצת יותר חמימות, במיוחד אני. לעיניים אני אשתמש בפלטה הזו, I choose color nude palette של מילוקה. יש כאן באמת 12 צלליות, הכל נודים. אני חושבת שזו פלטה ממש טובה לבית ספר, כי כמו שאתם רואים אין פה שום דבר יותר מדי משוגע, וכל אחת יכולה למצוא את הגוון שהכי יחמיא לפנים שלה ולעיניים שלה. נגיד בשבילי אני אוהבת כן קצת ברק או קצת שימר על האפף, אני אקח את הגוון הזה השלישי, הוא בהיר, הוא עדיין קצת יותר כהה ויותר פיצ'י מגוון האור שלי, ויש בו קצת שימר. ואני מניחה את זה על כל האפף שלי, ואפשר לראות שזה פיגמנטי ומעולה. אז הנחתי את הצללית על כל האפף, ואז אני לוקחת פשוט מברשת נקייה, מטשטשת את הגבולות. ואני חושבת שבהחלט לבית ספר לא צריך להגזים. אם רוצים כן לשים איזשהו צללית או משהו כזה, אפשר גם לשים משהו קצת יותר כהה אולי בשקע, אם רוצים לחטב עוד יותר את אזור העיניים, אבל זה עלול להפוך את זה ליותר מדי מאופר ממש ממש מהר, אז תיזהרו מזה. אני חושבת שככה צללית אחת זה נראה אחלה מספיק ליום יום לבית ספר, במיוחד אם זה כזה גוון עדין. וסתם אם בא לכם עכשיו להיות אקסטרה, לא חובה, אולי משהו קצת בהיר, נגיד בזווית הפנימית של העין, כדי עוד יותר להעיר את האזור הזה, אבל שוב, זה אקסטרה, לא חובה. אנחנו נעגל עכשיו את העיניים טוב טוב, וזה משהו שכל הילדות שלי וכל התיכון שלי עשיתי, וזה לא פגע לי בריסים. אם עושים את זה נכון, אם מעגל ריסים טוב ואיכותי, ועושים את זה על ריסים נקיים, והמעגל עצמו נקי, ולא נדבק לכם לריסים, לא צריך לפחד מזה, לא צריך לדאוג מזה. זה לא כל כך פוגע, הכל בסדר. למאסקרה אני משתמשת בדאבל נידס של טוני מולי, מת על המאסקרה הזו, וצמוד צמוד צמוד לקו הריסים, וויגל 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 עד למעלה. בוא נגיד עכשיו את האמת, רוב הנערות עדיין לא כל כך צריכות לעשות שום דבר עם הגבות, כי הגבות שלכם מלאות ומושלמות, אבל אם כן, נגיד אני צריכה, אז אני בכל זאת רוצה לעשות משהו, ואם אתם בכל זאת רוצות קצת צבע, או קצת לסדר אותם, או להשאיר אותם במקום, אפשר בהחלט להשתמש בג'ל כזה לגבות. זה של מילוקה, זה ה-For the Brow, ואני בגוון 2. זה מרים המון המון חומר, אז בעדינות בבקשה. ואני כן חושבת שזה קצת משלים ועוזר וכאלה, אבל זה על הפנים שלי, שוב,
נערות לא ממש צריכות את זה. מה הקטע הזה שאני כאילו עם היד הזו למעלה? למה? למה היד הזו למעלה באוויר? להמון המון בנות הייתי אומרת לכם להפסיק כאן, ולאו דווקא צריך סומק, במיוחד אם יש לכם הרבה אדמומיות טבעית וזה יצא במהלך היום, אבל לצורך השלמת הלוק, אם הנחתם מייקאפ וברונזר וכל זה, אולי אתם כן בכל זאת רוצים טיפונת סומק, אז אנחנו ניקח ממש קצת, ועל התפוחים, ככה בעדינות. לשפתיים, בגדול אתם לא רוצות לבוא עם איזשהו אודם בולט כמובן לבית ספר, אז אני ממליצה מאוד על אלה, זה של טוני מולי, זה הפטיט בני גלוס בר בגוון 0.5, אבל יש כמובן כמה גוונים, וזה ממש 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 נעים על השפתיים, עם ריח טוב ונותן קצת צבע, לא יותר מדי. וכמו שאמרתי, זה מה זה נעים על השפתיים, הוא מרגיש כמו לובלב כזה, לא מרגיש כמו אודם. אני חושבת שהלוק הזה מושלם כמו שהוא, לא צריך שום דבר נוסף, אבל אם אתם כמוני, ואתם מתעוררות לבית ספר כל כך כל כך עייפות ואין לכם כוח, כי ככה אני הייתי כשאני הייתי בתיכון, אני מאוד ממליצה על הוויטמין wake up mist של פיקסי, פשוט כמה שפריצים של זה, וזה ממש מאיר אתכם, הריח, הכל. ככה לעשות את זה מרחוק. זה מאיר אותי, אני מוכנה ליום חדש בלימודים, הלוואי שהייתי הולכת עכשיו ללימודים. אז זה הלוק שלי השנה ל-Back to School, אני מאוד מקווה שנהנתם מהלוק ומהסרטון, תגידו לי מה דעתכם כמובן בתגובות, ולא לשכוח ללחוץ לייק על הסרטון, זה לא עולה לכם שום כסף, אבל לי זה עוזר מאוד, כי האלגוריתם של יוטיוב עובד על זה שאם אנשים עושים לייקים, אז אנשים באמת יראו את הסרטון שלי, זה באמת עוזר לי, אז תעשו לייק. שיהיה לכולם שנת לימודים מוצלחת וכיפית, ואל תדאגו, כי בעוד חודש כבר יש חגים. אוהבת אתכם.